שלום כולם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-30 בנובמבר 2015, יום שני, וכמו אתמול, גם היום השמש דבוקה לשבתאי בזווית הלא נוחה הזאת של 90 מעלות לנפטון. זה ימים שיכולים להיות קצת מעיקים, והזווית הזאת היא פה להישאר איתנו און-אוף לכל אורך השנה הקרובה, אלה שנים שמשנות את העולם. אנחנו נדבר על זה בתחזית יותר מורחבת אחרת, אבל כרגע אנחנו יכולים להרגיש כאילו דברים שלא ביקשנו או שלא עשינו שום דבר בשביל לתרום להם לקרות, פשוט מתרגשים עלינו. אנחנו צריכים להתמודד איתם, עם האתגרים האלה שמגיעים אלינו, והעניין פה הוא לא לוותר. לא לוותר ולהמשיך לחתור ולעשות את העבודה, למרות האתגרים שהיקום שולח עלינו. אם אנחנו נצליח עם הירח הזה באריה, למרות המגבלות ולמרות החסרונות ולמרות הקשיים, באמת לאסוף את עצמנו ולקחת חלק באופן מלא בעולם, אנחנו נוכל אחר הצהריים ובערב ממש לתפוח לעצמנו על השכם. אנחנו צריכים לזכור ליהנות קצת, אנחנו צריכים לזכור קצת לשחרר, אז קודם לעשות עבודה ולא לוותר, ואז לתפוח לעצמנו על השכם. זאת האנרגיה של היום הזה, ואני מאחל לכולנו בהצלחה איתה. אנחנו נתראה מחר, להתראות.